צד שני, אוקיי? איך זה נראה? 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, ו-5, 6, 7, ו-1, 2, 3, 5, 6, 7. מה שחשוב זה לתת את המיקום של הבחורה בב 1, 2, 3 ו 5, 7 כלפי מטה. אוקיי, קודם זה מכיר אותה, זה עוד המקום שלה ואז מוריד, זה כפרי, 6, 7. עשינו את זה מתוך ביאר, 5, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3 ו 5, 6, 7 ו 1, 2, 3. והוספנו לזה את הבונקה 7, 1, 2, 3, 5, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6,